היי, בוקר טוב. בוקר טוב, רני. חשבתי על רעיון, מה אם לקבע העלאות שכר קבועות בכל שנה? מה יש לך, רני? כבר טיפלנו בזה. בהצלחה. היי, מה העניינים? טוב. אם אנחנו כבר נפגשות, רציתי להגיד לך שהגיע הזמן לייצר מנגנון שיסייע לעובדים בעניינים האישיים שלהם. מה דואגת, אורית? כבר טיפלנו בזה. סיופי. בהצלחה. ביי. מאיה. היי, לימור. מה עם מתנות יום הולדת לעובדים? מה, את צוחקת עליי? כבר טיפלנו בזה. בהצלחה. ומזל טוב. מאיה. מה עם הגדלת דמי הבראה? מה, הם עוד השתלמויות? חבר'ה, מה אתם דואגים? בכל זה כבר טיפלנו. בהצלחה. מאוד אפשר לבקש. יורו דיסני. סמאללה. כרטיסים ליורו דיסני לכל העובדים.